סופגניה, יא יא, הגלגלה, לה לה, ושמנמנה, נה נה, בבקשה. סופגניה, יא יא, הגלגלה, לה לה, ושמנמנה, נה נה, תודה רבה. שלום, מה שלומכם? כאן שוב האחים גיל, כאן שוב עומר ואביב, ואנחנו Healthy Skinny Twins. והיום סופגניות בריאות לחנוכה. אין ספק שאחד המאכלים הכי טעימים בחנוכה זה הסופגניות, אבל מה? הן כל כך שמנות ובגלל זה הן כל כך טעימות. למה? כי אנחנו אוהבים שומן, זה נותן לנו מלא קלוריות, זה טעים לנו טעים. אבל חברים, במיוחד בשביל זה החלטנו לעשות מעשה. ובסרטון הזה אנחנו הולכים להראות לכם מתכון לסופגניות אפויות, טעימות, וכן, הן קצת יותר בריאות. בואו לא נגיד, זה לא שיא הבריאות, בסופו של דבר אתם תראו בצק, סילן, אבל טעימות והרבה יותר בריאות מהסופגניות הרגילות. וגם בהרבה פחות הכנה, הרבה פחות הכנה. אז איך עושים את זה? בואו נתחיל. שימו לב, יש לנו פה את כל המרכיבים, יש לנו פה קמח מלא, קמח מחיטה מלאה, יש לנו סילן, יש לנו אבקת חרובים, ויש לנו סודה לשתייה. פשוט מאוד. אנחנו לוקחים כוס קמח מלא, אנחנו שמים בקערה. לכמה סופגניות זה מספיק? אנחנו עושים פה כמות בערך ל-4-5 סופגניות, משהו כזה, 4-5 סופגניות בינוניות. תיקחו את הדבר הזה, תכפילו כמה שאתם רוצים לכמות שלכם. אז יש לנו כוס קמח מלא, בבקשה, בקערה. על כוס קמח מלא אחת אנחנו שמים כפית שטוחה של סודה לשתייה. כפית שטוחה, עד עכשיו יש לנו כוס אחת, כפית אחת. מעולה. זהו? כן, מעולה. מעבר לזה, יש לנו יש לנו כף סילן, כוס אחת, כפית אחת, כף אחת של סילן. לתוך הבצק, כן, כן. אנחנו שמים סילן בבצק בשביל שהבצק יהיה יותר מתוק. כמובן, אם אתם רוצים שהבצק יהיה קצת יותר מתוק, אתם יכולים לשחק עם הסילן, לא יותר מדי כדי שלא יפגע בתרכובת, במרקם של הבצק. ולזה אנחנו מוסיפים שליש כוס מים. סילן. מעולה. סילן כמובן, חברים, ללא סוכר. סילן טהור. אנחנו מזכירים לכם שהמתכון הזה יהיה כאן מתחת לסרטון, פשוט תוכלו ללחוץ ולהסתכל על המתכון, הכל יהיה מוכן בשבילכם. יפה. כל הדברים האלה אנחנו מערבבים טוב טוב, עושים שזה יהיה עיסה אחידה. אנחנו מזכירים לכם, כוס קמח מלא, כף סילן, כפית סודה לשתייה, שליש כוס מים, מערבבים טוב טוב, הופכים את זה לבצק אחיד. אוקיי, ואז לתנור, כמה זמן? עכשיו בואו נראה רגע דוגמה. רגע אחד. נראה לכם דוגמה איך אנחנו עושים את העיגול. עכשיו שימו לב, הסודה לשתייה, היא מטפיחה את זה בצורה מאוד משמעותית בתנור. ברגע שהסודה לשתייה עוברת את ה-60 מעלות, היא מתחילה לשחרר פחמן דו-חמצני וזה מטפיח. ולכן, שימו לב דוגמה. שימו לב, דוגמה. ככה הבצק צריך להיראות, יפה, יפה, יפה. אנחנו עושים ממנו עיגול אחיד. חברים, מי שרוצה לבצק, אפשר להוסיף גם טיפה תמצית וניל. כל דברים שיתנו טעם, שימו לב לא יותר מדי, כי אנחנו רוצים שהבצק יצא אחיד. בדיוק. יפה. אז עשינו עיגול. תנו לעיגול הזה קצת תפיחה בשביל שהסופגניה תצא כזאת לא עגולה לגמרי, אלא טיפה כזאת פחוסה, כמו שהסופגניה צריכה להיות. ועכשיו מלמעלה תעשו ממש חור קטן עם הזרת, כי שמה אנחנו רוצים שיצא האוויר ושם יהיה לנו חור, אחר כך תראו למה. אז חור קטן, את זה תניחו בתבנית. שימו לב לגודל, זה מאוד קטן כי זה תופח גדול. את התבנית או שאתם טיפה משמנים מתחת, או נייר רפייה כמובן. תיצרו כמה כאלה, ואת הדבר הזה אנחנו מכניסים, תקשיבו טוב, רק ל-20 דקות לתנור ב-180 מעלות. התנור חומה מראש או ככה? כן, התנור חומה מראש, בשביל שזה ייתן לזה קצת מסביב, את המכת חום מסביב. 180 מעלות, 20 דקות, זה מה שקורה, אנחנו ממשיכים. אוקיי חברים, שימו לב, אנחנו כמובן הכנו מראש, שימו לב איך זה נראה, אוקיי? ממש קצת כמו לחמניה, ואנחנו מזכירים לכם שהבצק הוא מתוק בגלל הסילן ששמנו. אנחנו לוקחים סכין, ובנקודה שבה הכנסנו זרת או עשינו איזשהו חריץ קטן ומשם יצא האוויר, אנחנו פשוט יוצרים פקק קטן. עם הסכין אנחנו יוצרים פקק קטן, אנחנו גם את הפקק עשינו מראש, אבל עם הסכין יוצרים פקק קטן, שימו לב, פקק באמת קטן, אותו אנחנו מוציאים את הפקק,
שימו לב, פקק קטן, אותו אנחנו מוציאים, ועכשיו, או עם האצבעות, או עם הסכין, אנחנו משתדלים לחפור ולהוציא כמה שיותר תוכן. להוציא כמה שיותר תוכן מתוך הסופגניה האפויה שלנו. אנחנו רוצים שהסופגניה שלנו תהיה מלאה וטעימה, לא כמו הפושטים האלה ששמים את הדברים רק מלמעלה. אצלנו גם הטעים הוא בתוכו. בדיוק. אנחנו מוציאים את התוכן, אוקיי, שימו לב. ככה בעדינות. בעדינות מפוררים אותו כדי שנוכל להוציא אותו כמו שצריך. מעולה. ואוקיי, עכשיו יש לנו חור בתוך הסופגניה. אוקיי, עכשיו אנחנו שמים משפך בתוך החור ומזליפים פנימה. סילן, אתם יכולים להזליף פנימה כל דבר שאתם רוצים. אנחנו מזליפים סילן כמובן ללא סוכר. זה יכול להיות 2 כפות של סילן. אם יש לכם ריבות שאתם עושים בלי סוכר, דברים טובים וטבעיים, אנחנו מזליפים פנימה. הנה, 2 כפות זה די והותר, אנחנו רואים. תראו איזה יופי. שימו לב איך זה מוזלף פנימה, איזה יופי. מדהים, מדהים, מדהים. הסילן נספג בבצק, וזה הופך להיות בצק ספוג בסילן, אין דברים כאלה. עכשיו, את הפקק שהוצאנו אנחנו מכניסים חזרה, סוגרים חזרה, אפשר לחסות מלמעלה, עם עוד קצת עם כפית. בואו נשים הסכין ככה, עם סילן מלמעלה, ושימו לב, זאת תורה של אבקת החרובים. אנחנו מפזרים למעלה אבקת חרובים, אוקיי, שהיא משמשת לנו מהבחינה הזאת כמו אבקת סוכר, אבל הרבה יותר בריאה. היא ממש מזכירה קצת קקאו ויש לה טעם עשיר, חבל על הזמן. למי שלא מכיר אבקת חרובים, שינסה את זה. וחברים, וואלה, סופגניות אפויות, טעימות מלאות מלאות בכל טוב. חנוכה שמח. חנוכה שמח הוא מבורך מלא אור. חברים, אם אהבתם את הסרטון הזה, תנו לנו לייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, וכל מה שנותר זה לאכול ותאבון וחג שמח. זה נראה טעים אש. נראה אש, בואו נראה רק שלא ייפול לך מהצדדים. נראה טעים אש, שימו לב. עשיר, עשיר בסילן. האמת? אש. אולי ניגר. רואים? לא תצטערו. תנסו את הסופגניות, תגידו לנו איך יצא לכם. או אם יש לכם שדרוגים לסופגניות, גם תגידו לנו איך יצא לכם. תענו. מדהים. תענו.